העסקה הבאה שלכם כבר כאן. פסגה מבית פסגות נכסים גאה להציג בפניכם דו משפחתי מהמם למחירה בשכונת רבין המבוקשת בקרמיאל. הנכס כולל 5 חדרים, כ-130 מטר בנוי, עם גינה אורפית גדולה ומרווחת ומרפסת חזית קדמית מקורה. בנוסף, שתי חניות פרטיות צמודות, כניסה פרטית ונגישות מלאה, יתרון משמעותי. וכל זה קורה ברחוב שקט, מבוקש, סמוך לכלל מוסדות הציבור בפריים לוקיישן, לאנשים שמחפשים פרטיות, איכות חיים, שקט ושלווה. והמחיר, מחיר מציאה. חייגו ותאמו פגישה עכשיו. נתראה בנכס, פסגות נכסים, כרמיאל, יישובי משגב, מעלות, כפר הברדים, נהריה, המושבים והסביבה. בוחרים מומחים, בוחרים פסגות נכסים.